אני תום רוחמן, בעל 15 שנים של ניסיון בשוק ההון. אם הגעתם אליי, סימן שאתם רוצים לעשות שינוי משמעותי בחיים שלכם, לדעת איך להשקיע בשוק ההון ואיך לעשות מזה כסף. פה מכללת השרון נכנסת לתמונה. ביחד החלטנו להנגיש את ההכשרות שלנו מרמה של אפס ידע בשוק ההון ועד לרמה של אני יודע לסחור, אני יודעת לבנות תיק השקעות, אני יודע להתנהל פיננסית, ואת כל הדברים האלה אנחנו מספקים לכם בהכשרה הזאת. תקבלו אצלנו מכלול של דברים שיגרמו לכם להרוויח יותר כסף. אתם תלמדו הכל מהבסיס, מהמושגים הבסיסיים גם בפיננסים וגם בשוק ההון, למנגנונים החשובים, לגופים המוסדיים שצריך להכיר, לסוגי הסוחרים שחייבים להכיר, פקודות המסחר, סריקה של מניות, ניתוח מניות ברמה גבוהה, ואת כל זה אתם מקבלים בהכשרה אחת עם דגש על ניהול סיכונים ופרקטיקה. עוברים אתכם את כל התהליך עד שתרגישו בטוחים לסחור בשוק ההון בצורה נכונה. אני הולך להביא את כל הידע שלי, את כל הניסיון שלי, כדי לתת לכם את החבילה השלמה, את המסגרת שבה אתם תוכלו להצליח. יש לכם את ההבטחה שלי שהגעתם למקום הטוב ביותר, ואני כבר מחכה לראות אתכם.